English, Hebrew and Arabic language. They're so easy with the learning channel for kids. Hana והכלבה. מילון. דיקשנרי. חנה, חנה הייתה, was, כלבה, dog, קטנה, small, לבנה, white, אהבה, loved, הלכה, when, לגן, to the garden, עבד, but, מה, what, קרה, happened, ברכה, she ran away, שמע, he heard, חזרה, returned, חנה והכלבה. חנה והכלבה. לחנה הייתה כלבה קטנה. הכלבה הייתה לבנה. חנה אהבה את הכלבה. הכלבה הלכה לגן. אבל מה קרה? הכלבה ברחה. לחנה. חנה בכתה וקרה לכלבה. הכלבה שמע וחזרה. שאלות. Questions. מה היה לחנה? כלבה, נכון מאוד. מה קרה לכלבה? הוא ברח, כן.
Well done. Don't forget to subscribe for more videos. Bye. Later, shalom.